השנה 165 לפני הספירה. יהודה המכבי, שעומד בראש צבא של 6,000 לוחמים, נלחם בצבא יווני שמונה 50,000 ומנצח. אני יהודה המכבי. מה קרה? למה יהודה המכבי לא על הבמה? רגע, מי מגלם את יהודה המכבי? אני רוצה להיות יהודה המכבי. אני יהודה המכבי. אוי, מובי, גם אתה. נו, איך אפשר לעשות הצגה ככה? תום ומובי היקרים, מה ההבדל בין החשמונאים למכבים? תודה, גל ממודיעין. ממודיעין, גל, אלה היו השכנים שלך. החשמונאים היו בני משפחה שהובילה את עם ישראל לעצמאות בתקופת בית המקדש השני. יהודה המכבי הוא הגיבור המפורסם ביותר מביניהם, אבל הוא לא היחיד. נכון, יהודה המכבי היה בעצם חשמונאי, אני כבר מגיע לזה. מי שהתחיל את כל הסיפור היה אבא של יהודה המכבי. מתתיהו החשמונאי היה כהן בבית המקדש והוא חי בכפר מודיעין. כשבאו נציגים יווניים לכפר כדי לכפות את גזרות אנטיוכוס על היהודים, הוא החליט למרוד. טוב, אתה בטח יודע שבארץ ישראל שלט שלטון זר מאז שנחרב בית המקדש הראשון. הארץ עברה מיד ליד. בהתחלה שלטו כאן הבבלים. אחר כך הפרסים. ואחר כך היוונים. אלכסנדר מוקדון היווני כבש את הארץ ואחר כך עברה האימפריה שלו ליורשיו. בכל התקופה הזו, ארץ ישראל אמנם לא הייתה עצמאית, אבל היהודים יכלו לקיים את מצוות הדת היהודית. בשנת 167 לפני הספירה, הטיל השליט אנטיוכוס אפיפנס גזרות קשות על היהודים. הוא ניסה לכפות עליהם בכוח את התרבות היוונית, להכריח אותם לאכול חזיר ולהקריב קורבנות לאלילים. חלק מהיהודים קיבלו את הגזרות ואת התרבות היוונית. הם נקראו מתייוונים. לא כולם התייוונו. חלק גדול מהעם החליט למרוד בגזרות הקשות, וזה מחזיר אותנו אל מתתיהו החשמונאי. מתתיהו, שסרב להתייוון, הרג את הנציג היווני, ובכך התחיל במרד החשמונאים. הוא קרא את הקריאה המפורסמת, מי לאדוני אליי, כלומר שכל מי שנאמן לדת היהודית צריך להצטרף אליו. כעבור כמה שנים החליף יהודה המכבי את אביו בתפקיד מנהיג המרד, והתומכים בו נקראו, שים לב גל, מכבים. יהודה ניצל את היתרונות של הצבא הקטן שלו מול הצבא הגדול והמסודר של היוונים, ובהטעיה והפתעה הצליח בקרב באמאוס להביס את הצבא היווני. המכבים שחררו את בית המקדש וטיהרו אותו מהפסלים היווניים. נכון, לזכר חנוכת בית המקדש מחדש, אנחנו חוגגים את חג החנוכה. אבל המרד לא נגמר בכך. יהודה המכבי נהרג בקרב, והמאבק לעצמאות יהודית מלאה נמשך עוד 20 שנה. הובילו אותו אחיו של יהודה, יונתן ושמעון. יונתן, בנו הצעיר ביותר של מתתיהו, לא היה מצביא דגול כמו אחיו. הצד החזק של יונתן היה דיפלומטיה. את מה שהשיג יהודה בלחימה, השיג יונתן בחוכמה מדינית. יונתן הצליח לכרות ברית עם השלטון היווני ולהשיג ליהודים עצמאות חלקית. אחיו שמעון החשמונאי, ששלט אחריו, הצליח להקים ביהודה מדינה עצמאית. שמעון ייסד את שושלת השליטים החשמונאים. היורשים של שמעון הרחיבו את גבולות המדינה החשמונאית. זו הייתה תקופה נדירה של עצמאות יהודית בארץ ישראל. השליטים החשמונאים סילקו את הצבאות הזרים שהיו בארץ, ואפילו המליכו כאן מלך, יהודה אריסטובולוס הראשון, הראשון בשושלת חדשה של מלכים יהודיים. זאת גם הייתה תקופה של פריחה כלכלית, כי היהודים לא נאלצו לשלם מיסים לשלטון זר. אבל אחרי 100 שנה של שלטון החשמונאים, כבשו הרומאים את הארץ, וממלכת החשמונאים נפלה. עברו יותר מ-2,000 שנה, עד ימינו,
עד שקם שוב שלטון יהודי עצמאי בארץ ישראל. טוב, בואו נערוך הצבעה. מי בעד מובי לתפקיד יהודה המכבי? רגע, מובי, אם אתה לא רוצה להיות יהודה המכבי, מי אתה רוצה להיות? המלך יהודה אריסטומובי הראשון?